תימן רצ"ח, סעיף ז'. למדנו בסעיפים הקודמים שעל נר של גוי אי אפשר לברך במוצאי שבת בירכס בוירה מאוירי או איש. על נר של גוי שהודלק בשבת מכיוון שהנר לא שבת ממלאכת אביירו אי אפשר לברך עליו במוצאי שבת בירכס בוירה מאוירי או איש. לא מקיימים ולא יוצאים מזה ידי חויבס תקון הסחזה לברך על האש במוצאי שבת כי הנר לא שבת ממלאכת אביירו הנר הודלק בשבת באיסור. גם למדנו שנר של עבודת כוכבים, אי אפשר לברך עליו בירקס בוירם מאוירי או איש. מה הדין? אדם הולך בדרך, והוא רואה אש. הוא הולך במוצאי שבת, הוא רואה אש דולקת, הוא לא יודע מי הדליק את האש הזאת. האם האש היא אש של יהודי, ואפשר לברך עליה במוצאי שבת בירקס בוירם מאוירי או איש? או שהאש היא אש של גוי ואי אפשר לברך עליה. מותר לו לברך על האש הזאת או אסור לו לברך על האש הזאת? בזה עוסק השולחון נורך בסעיף שלנו ונקרא אותו בפנים. אומר השולחון נורך, היה הולך חוץ לכרך, אדם היה הולך בדרכו במוצאי שבת ורואה אור. מותר לו לברך על האש הזאת או אסור? האש הזאת היא אש של גויים ואי אפשר לברך עליה או שהיא אש של יהודים ואפשר לברך עליה במוצאי שבת ברכס מאוירי או אש. אומר שלוחנוך הדבר תלוי. אם רובם אינם יהודים אין מברכים עליו. ואם רובם ישראל או אפילו מחצו על מחצו מברכים עליו. תלוי. מה רוב התושבים באותו מקום. אם רובם גויים אז לינן בו שרו במסביר המשנה ברורה ואי אפשר לברך על האש הזאת. אבל אם רובם ישראל או אפילו מחצו על מחצו, 50% גויים, 50% יהודים, אפשר לברך על האש הזאת במוצאי שבת, בירכס בוירה בוירה או איש, ואנחנו עוברים לסעיף הבא, סעיף ח. בסעיף ח נלמד בעזרת השם שאומנם כשם שמברכים על האש במוצאי שבת, כך מברכים על האש במוצאי יום הכיפורים. אף על פי שבמוצאי יום הכיפורים לכאורה לא שייך לברך על האש. הרי מה כל הסיבה שמברכים על האש במוצאי שבת. משום שמוצאי שבת זה זמן של תחילת בריאת האש. הקדוש ברוך הוא במוצאי שבת נתן דעת באדם הראשון, הוא שכשך שני אבנים אחת בשנייה, והוציא מהם אש. מודים לקדוש ברוך הוא במוצאי שבת על האש שהוא ברא בזמן אדם הראשון. כל זה שייך במוצאי שבת, במוצאי ימים טובים זה לא שייך, כי אז האש לא נבראה. בכל זאת, במוצאי ימים הכיפורים כן מברכים על האש, והסיבה לכך, אמנם לא מודים לקודש ברוך הוא על בריאת האש, אבל ביום הם מברכים על האש מסיבה אחרת. הרי, במשך כל ימים הכיפורים היה אסור להשתמש באש. בכל יום טוב אפשר להשתמש באש, לחמם, לצורך אוי חיל נפש. ביום הכיפורים לא הותר בלחס אוי חיל נפש. לכן, במוצאי יואים הכיפורים, שכבר מותר להשתמש על האש, אז אנחנו מברכים על האש, זה כעין הבדלה. אנחנו אומרים, במשך יואים הכיפורים היה אסור להשתמש באש, ועכשיו, במוצאי יואים הכיפורים, הנה מותר להשתמש באש. מה נפקימיניה? יש נפקימיניה גדולה בין בירקס בוירם מוירה או אש במוצאי שבת, לבין בירקס בוירם מוירה או אש במוצאי יואים הכיפורים. בבירקס בוירה מאויריואה שבמוצאי איומה הכיפורים לא מברכים על אש שמוציאים אותה עכשיו מהעצים ומהאבנים. מברכים רק על אש שהייתה קיימת ביועים הכיפורים, לא השתמשו בה ועכשיו מותר להשתמש בה. מה שאין כי במוצאי שבת, שהברכה היא הודעה לקדוש ברוך הוא על בריאת האש במוצאי שבת, אז מברכים על אש שמוציאים אותה מהאבנים. מברכים עליה. זה מה שנלמד בעזרת השם בסעיף ח' נקרא בפנים. אור היוצא מהעצים ומהאבנים מברכים עליו במוצאי שבת. כי הרי גם האש המקורית יצאה במוצאי שבת מהעצים ומהאבנים. אבל במוצאי יום הכיפורים הסיבה שמברכים על האש זה משום שהיה אסור להשתמש במשך יום הכיפורים באש והנה עכשיו מותר. אז לכן רק אש הייתה קיימת ביום הכיפורים אפשר לברך, אבל לא אש שמוציאים אותה עכשיו, עליה אי אפשר לברך ומוציאים ימי הכיפורים. אומר השולחנוך בסעיף ט' גחלים הבוערות. על גחלים שבוערות, אפשר לברך בירקס בוירה מוירה או אש או לא, זה נחשב לאש שקיימת, או זה סתם גחלים שבוערים, זה לא אש. אומר השולחנוך הדבר התלוי. אם הן בוערות כל כך, שאילו מכניס כיסם בעיניהם ונדלק, מברכים עליהם. כי זה נחשב שיש כאן אש בעין. מברכים עליה ברכס בוירא מוירא אש, הנה, אם הוא מכניס כיסם הכיסם נדלק, אבל יש תנאי. והוא שעשויים להעיר, מתי אפשר לברך על האש של הגחלים? רק כאשר הם עשויים לאורה. אבל אם הם עשויים לחימום, על חימום לא מברכים, רק על אש שעשויה להעיר, רק על זה הם מברכים, לא על אש שעשוי לחמם. ואנחנו עוברים לסעיף הבא, סעיף י, עור של כבשן בתחילת שריפת הלבנים. אין מברכים עליו, שאז אינו עשוי להעיר, ואחר שנשרפו הלבנים, אז עשוי להעיר או מברכים עליו. דהיינו צריך אש שתהיה עשויה להעיר. אש שבכבשן, היא עשויה לשרוף את הלבנים, אבל לא עשויה להעיר. אלא אם כן מדובר אחר שריפת הלבנים, שאז כבר אפשר לברך עליה. ובסעיף יא נלמד בעזרת השם, שנר שהודלק לכבוד, לא מברכים עליו. רק על נר שהודלק להעיר. ולכן, על נר של בית הכנסת נחלקו השיטות. האם נר של בית הכנסת מוגדר כנר שעשוי להעיר ואפשר לברך עליו במוצאי שבת, או שנר של בית הכנסת מוגדר כנר שעשוי לכבוד, לכבוד השכינה, ואז אי אפשר לברך עליו. נקרא בפנים. נר בית הכנסת, אם יש שם אדם חשוב שהנר הודלק עבורו, מברכים עליו. ואם לאו, אין שם אדם חשוב, אלא סתם נר שדולג בבית הכנסת. אין מברכים עליו, כי נר שהודלק בבית הכנסת זה מוגדר כנר שעשוי לכבוד ואי אפשר לברך עליו. ויש אומרים בהפך, שאדרבה, נר של בית הכנסת זה נר שעשוי להעיר ומברכים עליו, אבל נר שהודלק לשם אדם מכובד זה נחשב נר של כבוד ואי אפשר לברך עליו. ואם יש שאוכל שם, אם יש שאוכל בבית הכנסת, אז אנחנו תולים שהנר של בית הכנסת עשוי להעיר. למי הוא עשוי להעיר? עשוי להעיר את אכילת השמש. המשתבר אומר שהשמש לא אוכל בבית הכנסת עצמו, אסור לאכול בבית הכנסת. הוא אוכל ליד בית הכנסת והוא נהנה מהאור של בית הכנסת. והוא שלא תהיה לבנה זורחת שם. אם יש שם האור של הלבנה, של הלבנה אז בהכרח הנר הזה שהודלק הוא נר לכבוד. כי השמש, הלא די לו בנר הלבנה. הוא לא צריך את הנר, הוא לא צריך את האור של הנר. אין מברכים על נר של מתים. נר של מתים הוא נר שעשוי לכבוד. שאינו עשוי להעיר, רק לכבוד. אי מת שהיו מוליכים לפניו נר, אילו הוציאוהו ביום והוציאוהו בלילה בנר. אין מברכים עליו. נר, שגם כאשר מוציאים את מיתתו ביום גם מדליקים נרות. אז מה זה ראייה? ראייה שהנר שמדליקים זה לא נר להעיר, כי ביום לא צריך להעיר, אלא זה נר שעשוי לכבוד. אז לכן גם אם בלילה הוציאו אותו עם נרות, לא מברכים על הנרות הללו, כי זה נרות שעשויים לכבוד, והראיה שגם ביום היו מדליקים אותם. סומה אינו מברך. היו יושבים בבית המדרש והביאו להם אור, אחד מברך לכולם. למה? כי ברוב עם אדרת מלך, אז עדיף שאחד יברך וכולם יצאו ידי חובתם, ולא שכל אחד יברך לעצמו, והמשתברו מביא שאף על לא יביא בזה משום ביטול בית המדרש. בכל זאת עדיף שאחד יברך לכולם שהוא ברוב עם הדרת מלך ולא שכל אחד ואחד יברך לעצמו